בהמשך לסוגיה דאמש. אמר שמואל, שינה בעמוד השחר כאסתמה לפרזלה. כלומר, מי שישן בזמן של עמוד השחר, השינה הזאת מועילה לגוף, מחזקת אותו, כמו אסתמה לפרזלה. מה זה אסתמה לפרזלה? זה אסתמה, אסתמה, זה הפלדה שמצפים אותה אחרי שמתיחים אותה, ומצפים כלי ברזל שלא ישחק מהר, ויהיה חזק מאוד לשימוש. אז אותו דבר גם מי שישן בזמן של עמוד השחר, השינה הזאת מאוד מאוד מחזקת את הגוף. יציאה בעמוד השחר, התפנות לנקות עצמו, מועילה ובריאה לגוף, כמו אסתמה לפרזלה. אז הזכרנו קודם לכן, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. הזכרנו בשיעורים הקודמים, הזמן הנכון לשינה, בעיקר זה החצי הראשון של הלילה. שהחצי הראשון של הלילה, השינה בו, מכוונת כנגד כמה וכמה תיקונים גדולים שנעשים בעולמות העליונים בעת ההיא, ולכן מאוד כדאי שאדם מכוון את עצמו כמה שאפשר לזמן הזה. אמנם רבותיי היקרים, למה בעלי הפנימיות ככה דיברו? למעשה הזוהר הקדוש, כל חכמי אמת, כל הספרים שהביאו ככה רבותיי הפוסקים, מלבד המעלות העצומות של לימוד תורה בלילה, זה מעשה מה שאמרו בגמרא שלנו, עירובין בבבלי, שלא עברי שיער עלי לגרסה. אז באמת מי שמשך כל היום עמל, אז יש גם זמן לשינה בלילה, זה החצי הראשון. ובדרך כלל מחצות, הסביבות חצות, לפני או אחרי, כבר מתחילים סדר של לימוד הלילה, עד התפילה, וזה לפחות מעורר את הנפש. אבל יש בשוט מים חיים, משש, של הגאון רבי יוסף משש, רבה שחיפה היה הדוד של חכם רבי שלום משש, של ירושלים. רבה שחיפה. אני קיבלתי את השוט הזה מתנה, מקדשה של הרב עובדיה לחתונה. לחופה הגיע לי השוט הזה, עם הקדשה של הרב עובדיה, אליי. שם בחלק א', סימן א', היה מקשן אחד כתב לרב, שלפי הגמרא כאן, לפי דברי שמואל, שהשינה בעמוד השחר מחזקת את הגוף, מועילה לגוף כמו אסתמה לפרזלה, כמו אחרי שמתיחים ברזל יוצקים את התבנית חדשה, אז כולו רך מאוד, שהוא רותח אלפי מעלות, אז זורקים אותו בתוך בור שמים קרים קרים קרים, הקור הזה מה עושה? מחסן אותו, הופך אותו להיות חזק מאוד. אותו דבר, השינה בעמוד השחר מחזקת מאוד את הגוף. ולפי זה כל אלו שקמים חצות, או אלו שקמים ללמוד תורה לפני עמוד השחר, בלילה, הם חוטאים לגוף שלהם. אז אם כן, הם עוברים על וישמעתם עוד נפשותיכם. אם כן, הם מזיקים, וצריך לתבוע אותם. כי הם עושים נזק גדול לגוף שלהם. אבל אם ישנו בעמוד השחר, נגיד עד 6:30, 7 בבוקר, הם יהיו חזקים יותר. האמת, מצד המתיקות, המתיקות של השינה, זה בעמוד השחר, זה המתיקות הכי גדולה. צד טעם טוב. אבל הרב השיב לו, בחוכמה נשגבה. כתב לו הרב, שהרוך גורס במקום שינה במחילה השתנה. שאדם שמפנה נקביו הקטנים בעמוד השחר, זה הריקון של המערכת, זה מחזק את הגוף. אז עד כאן המקשן הקשה על כל הנצניקים, שהם חוטאים לבריאות שלהם. וכל עובדי השם בלילה, הרב יחזיר את הגלגל הפוך. עכשיו הקושייה לאותו מקשן, שאותו מקשן ישן עד 7 בבוקר, אז הוא ודאי מזיק לעצמו. כי הוא לא מפנה נקבה בלילה. מוסיף הרב, אמר לו, ועוד נסנה ימים עשרה, שיש היום משקה שנקרא קווה, קפה שחור. תקח כוס אחד בחצות,
יעשה לך מוכין לגדלות, עד הבוקר. אתה תקבל בהירות גדולה. ואז תבין מה זה לרד, למצולותיה ולעמוקותיה של התורה. שעד אפשר לזכור את להרבה הרבה השגה. אז אם כן יוצא שדברי שמואל, אליבא דה הגרסה של הערוך, קבלים נופך. אז זה לא שינה, זה השתנה. היינו פינוי נקביו, אז יש הקטנים ויציאה זיקה אל הגדולים. אז זה מועיל לפנות מהגוף את כל המותרות, ופינוי המותרות הזה הוא גורם לחיזוק גדול. האמת, לזה יש הרבה סברה. מי שגם מכיר את מבנה גוף האדם, בתוספת מבנה נפש האדם, הוא מבין בהרבה הרבה היגיון טהור למה השינה בזמן הזה יש בה סגולה גדולה, לא שינה, סליחה, הפינוי נקביו. בזמן הזה יש לו עניין גדול של בריאות האדם לגוף ולנפש. מסלק הרבה הרבה חולאים והרבה מאוד רעלים. הרבה מאוד רעלים מהגוף מסתלקים אז. בכלל, ככלל, אדם שירגיל את עצמו להיפנות מיד שהוא צריך בלי לשמור, אז הוא יסלק המון רעלים מגופו וימשוך על עצמו הרבה הרבה טהרת המחשבה והרבה סייעתא דשמיא. הרבה בלבולים שעוברים לבני אדם הרבה פעמים זה בגלל שהם לא נזהרים בנושא הזה. יש מהפוסקים, רבותן הפוסקים שלמדו, ושם איש נעצר. אז אמרה בה משום עצירות. שהתורה שלהם דבית הכיסא, שהיו מתאפקים, לא היו מפנים מקווים בזמן. אז היה להם כל הזמן הרעלים ופסולת וקליפות שעולים למוח שלהם. אף פעם לא היה להם זיכוך, המוחין והדמים. לכן גם היה להם הרבה קושיות על צדיקים. במסכן אנשים כאלו גרמו לשאול להפסיד את כל הממלכה שלו. אז שינה בעמוד השחר, או השתנה בעמוד השחר, תועיל לבריאות הגוף כמו אסתמה לפרזלה. וכמו שאמרנו, היא הציעה שזה פינוי הנקבים, גם הגדולים והקטנים, וזה מועיל לפנות כל הרעלים מן הגוף, ואז אדם יכול להיכנס ליום החדש מתוך בהירות ורחבות הדעת. והיישוב הדעת הזה הוא מאוד מאוד חשוב. תראו איזה מבט מעניין מאוד. רק צריך להזכיר כאן מה שכתב אדונון בן איש חי, שצריך להיזהר שלא לחבר את היום והלילה בבית הכיסא. גם השקיעה, דקות של השקיעה, רגע שתיים לפני עד אחרי יציאת הכוכבים, וגם כמה דקות לפני עמוד השחר, עד אחרי עמוד השחר, נכון לכתחילה שלא להימצא בדקות אלו בבית הכיסא. למה? בהקדמה של סידור נהר שלום, אבי ידיד נפשי נעוז, גאון רבי בניהו שמואלי, זכר לטוב, הביא שם משם מורנו הרב רבי מרדכי שרעבי, ראש ישיבה ומייסד ישיבה קדושה נהר שלום. הביא שם הרב, שהיום הוא בחינת שם הוויה ברוך הוא, והלילה הוא בחינת שם עדני ברוך הוא. שם הוויה עדני, הדקות של השקיעה, בין השקיעה לצאת הכוכבים, והדקות שלפני עד אחרי עמוד השחר, זה ייחוד הוויה עדני. היום הוא בחינת הוויה, הלילה עדני, הלילה הוא עדני, היום הוויה. אז החיבור בין היום ללילה, כמו עכשיו אנחנו עומדים בדיוק על התפר של השקיעה לצאת הכוכבים, אז זה הוויה, יוצאים מהוויה לעדני, זה ייחוד הוויה עדני, והבוקר זה עדני הוויה. וזה מאוד מאוד חשוב. ולכן הביא אשלה הקדוש, ספרים הביאו משם אשלה, משנה ברורה ועוד הרבה מהפוסקים. אשלה הקדוש שמח דבריו על דברי הרב הקדוש רבי אליהו דוידאש בעל ראשית חוכמה, שהוא כותב שאחד התיקונים החשובים לפגם היסוד, שישמור השם מצילנו, אחד מהתיקונים הגדולים לנושא הזה, זה לחבר את היום והלילה והלילה והיום בתורה. להיות מאוד זהיר תמיד בדקות של חיבור היום והלילה והלילה והיום, להיות מחובר בתורה בתפילה. מי שכבר זוכר לקומלניץ, יש לו מעלה גדולה, טוב יעשה אם הוא יזדרז להקדים עוד כמה דקות כדי שירוויח את הדקות של עמוד השחר, שהוא לא בתוך הכנה לתפילה של שירותים וכו', אלא כבר אחרי שירותים הוא נקי וטהור בתפילה, תיקון חצות או לימוד תורה, שזו מעלה מאוד מאוד גדולה.
יש מחלוקת בין רבותינו החסידים לרבותינו המקובלים לגבי אדם שעשה תיקון חצות בחצות. ידוע שעל פי הקבלה זמן ברכות השחר מתחיל מחצות הלילה. קודם לכן לכולי עלמא זה ברכה לבטלה. אחר חצות לילה אליבא דכל המקובלים נכון לברך כבר מחצות, רק מי שישן בתחילת הלילה ממילא ישן שנת קבע כמו חצי שעה ומעלה על מיטה, מברך כל הברכות ולא עוררים ולא כחלו סרק ולא שום ספק. ידע מלך ישן בשמונה, שמונה וחצי, שם שעון חורף, קם ב-11 וחצי, 12, מסתכל בלוח, בדי החצות, 11:34. מצוין. עבר כבר כמה דקות מחצות, עושה נכנס שירותים, מתארגן, עושה כל הברכות כסדר. אם לא ישן מתחילת הלילה שנת קבע, שזה כמו 20 דקות חצי שעה על מיטה, שכיבה, אז מברך חוץ מעל נטילת ידיים, כי הוא לא ישן, אז הוא לא יתחייב, אשר הצהרה כמו מתחייב, וברכות התורה, שהואיל ולא ישן, אז הוא לא יתחייב, הוא עדיין נגרר אחרי היום הקודם, ורק אחרי עמוד השחר הוא יברך ברכות התורה. יתר הברכות אלוקי נשמה, השאר הברכות הוא מברך, מעביר חבל ישנה וכו'. אחרי ברכות השחר עשה תיקון חצות, תיקון רחל, תיקון לאה, כמו פתח אליהו, זה פרק משנה, יש קטע של הזוהר של פרשת נוח, אמר רבי שמעון, הרמית ידיי בצלותין לאלה, זה קטע חשוב מאוד, קטע מאוד מאוד חשוב, יש בו הרבה עניינים של תיקון הנפש היום, ריבון העלמה, כמה קטעים. מי שזכה לעשות כסדר הזה בחצות, אחר כך גם ילך לישון, אליבא דרבנו הרשש, אבלה כי ישן ביום, נפקא מינה אין בכלל רוח רע, אין כלום. אין בכלל רוח רע שורה עליו ולא כלום. אלא מה? שגם באו במחלוקת. אחרי שעשה הסדר של ברכות השחר, שזה עצמו תיקון עצום לנפש האדם למעלה, ועשה ברכות השחר בחצות, בתיקון חצות, וזה לימוד קצר כמו פתח אליהו, זה משהו. הוא עייף. עכשיו 12, 12 ורבע. מה אני אלך לישון מלא עד 4:10, אני אקום. ראש חדש, 4 שעות, מתנה גדולה לישון 4 שעות ברצף. ודאי, יש לו נגיד עמוד השחר ב-10:55, 4:55, מצוין. אני יכול לחזור לישון או לא? על פי הקבלה בוודאי שכן לכתחילה, ולכי ישן ביום, לכתחילה. אמנם הבעל שם טוב, הקדוש, צבאות הריבש, אדמור מקומרנה, עוד רשימה ארוכה, הבאנו את זה בחלב הארץ, חלק שמיני. אני חושב סעיף ט"ז שם, פרק י"ד אולי. שם סוגיה שלמה על הנושא הזה. לא כל כמעט, יש לו אמר כל, אבל הרבה. מרבותינו בעלי תורת החסידות, בשום אופן לחזור לשם. שם לשונות מאוד מאוד חריפות. להלכה, הלכה למעשה עושים כמו המקובלים. רק כמו שהוסיף רבנו ארי בשאר הכוונות ועוד, שגם הוא ישן, חוזר לישון לכתחילה, אבל שישתדל לעמוד חצי שעה קודם מעלות השחר, לעמוד במיטתו, כי בדקות האלו שלפני עמוד השחר, השכינה הקדושה עולה במעלותיה, בעולמות העליונים באצילות, וכל יהודי שנמצא נאור אז, ועוסק בתורה ובתפילה, היא מעלה אותו איתה. אלא שכבר נגענו בנושא הזה, אז בעצם העניין יש לחקור, מה גורם לרוח רעה לשרות על האדם? עכשיו אדם ישן, אומרים רוח רעה שורה עליו. מה גורם לרוח רעה לשרות על האדם? יש כאן מחלוקת גדולה בין המקובלים, בהבנת דברי הזוהר. יש זוהר ביקל, מאוד מאוד חריף בנושא הזה של השינה של רוח רעה. אחי אבו עבדי חסידי קדמאי, כוזה דמיה, יהווה כמי ארסיו. ככה עושים חסידים הקדמונים, עושים נטלה של מים ליד המיטה שלהם וכו', לשון שלמה. כל זה ערכנו בחלב הארץ חלק א', פרק ד', הנושא של מה גורם לרוח רעה לשרות על האדם. פרק ד' של חלב הארץ, בסוף כרך א'. המקובלים עצמם נחלקו בעצם הבנת דברי הזוהר שם. שלוש מהלכים, שלוש להקות. דעה ראשונה. רבי אברהם אזולאי, סב סבו של מרן החידה, בעל פירוש אור חמאל הזוהר, ואיתו הצטרפו להקות להקות של פוסקים. דעה השנייה, זה מקדש מלך,
ובשלום בוזגלו, זכותי הגן עלינו. דעה שלישית, גם איתו להקות שפוסקים, עם המקדש מלך, אבא זכה להיות שותף בהוצאה של המקדש מלך לאור עולם. לפני הרבה שנים, היה קשיים, קושי גדול להוציא אותו, אבא זכה להיות אבן שואבת שם, אז. ודעה שלישית, רבי רפאל אברהם שלום, נכד הרשש. דעה אחת, שאו שאני אומר, עצם המציאות של שינה, שזה סילוק נשמה, הוא גורם לרוח רעה לבוא. ואז אם אני אומר שינה, מה לי שינה ביום, מה לי שינה בלילה. עצם שינה סילוק גרם לרוח רעה לבוא. לפי זה גם אדם שישן ביום, שנת קבע כמו חצי שעה למיטה, צריך ליטול עדיין ולהחמיר בכל העניינים של נטילה של שחרית. או, וככה ביחסת דלפים ועוד. או שינה ולילה. אז אם חסר מרכיב של לילה, ואדם ישן ביום, אז לא צריך נטילה. ואם יש לך חצות ואומר לך הרשש, אבלק ישן ביום, אז לא צריך נטילה. להלכה גם בזה מחמירים שכן. או בעלם נוהגים כשיטתו, או שלא קשור, שינה בנקודת חצות. זה רבי רפאל אברהם שלו. כלומר, יש אדם שישן, עכשיו שש בערב יעלה לישון, ואחת עשרה וחצי הוא יתעורר, יישב על המיטה, 11:32 חצות, נסתם מניח הנחה, 11:34 הוא נשקף חזרה, ישן עוד 6 שעות. ושיטתו לא צריך בכלל נטילה בבוקר. כי נקודת חצות לא יער. ויש אחד שעבר את נקודת חצות בשינה, ועליו, ואולי שם כאלה, רק ישנת על חצי שעה של חצות, ועליו נאמרו כל החומרות של הזוהר. שהזוהר כותב, שמי שהולך 400 ולא נטילה, חל לשלום, חייב מיטה לשמיים. ומהלשון הזאת, נלחצו כל הפוסקים. גם פוסקים הפשטנים כמו התרת הראשון רבי עובדיה, שבדרך כלל נותנים למסור כמו הפשט, נלחץ מאוד מדברי הזוהר. מדה סליק דלד גרמידה בלא נטילה חייב מיטה לשמיים חס ושלום. לשון קשה מאוד. הבאתו הבית יוסף סימן דלד. להלכה משתדלים כן להחמיר. אבל כן נפקא מינה, וללא ספק שיש הבדל עצום בטהרה הנקנית בנפש אדם שעלה לישון או שעלה לישון אחרי חצות, אחרי שעשה ברכות השחר בחצות, לפי הנתונים שהזכרנו מקודם, ואחרי שעשה תיקון חצות, אם זה קטע משנה או פתח אליהו, שוודאי, ודאי, ודאי, המדרגה שלו גבוהה מאוד. ואגב שמפסיד את השעות הגבוהות על מלימוד תורה, אבל עצם זה, יש אדמו"ר של אברהם בוטשטש, שהביא עצם זה שהוא זוכר לחבר את נקודה של חצות. עוד כמה דקות אחר בתורה, מהחצי הראשון, יש לו את כל המעלות, שנאמרו בספרים הקדושים. התייחסנו לזה, זה חלק בארץ, חלק א', פרק ג', ענף ג', ענף ב', ענף ב', ענף ג', ענף ב' וענף ג', ונגיעות קצת בנקודה הזאת גם בפרק ד'. מכל המקום, זה מעלה מאוד גדולה, וגם יש סוגיה מאוד כבדה בנושא הזה של ברכות, ברכות וחצות, זה בחלק שמיני. פרק י' ד', שמה זכינו כיד השם הטובה לפתוח מהרבה הרבה עניינים מתוקים מלבש. בכל אופן, התכלית של עבודת הלילה, שאני אומר עבודת הלילה, הכוונה מחצות עד עמוד השחר, זה ההכנה לשחרית. ועל פי רבותינו המקובלים, עיקר קביעת, השגת, מוכין דגדלות וההשגה בתורה, שיזכה אדם כל היום, תלוי בעומק הכוונה בקריאת שמע דשחרית ובתפילת עמידה דשחרית. לכן אומר מרן החידה, אם אדם יגיע לתפילת העמידה של שחרית, עייף סחוט, כי הוא למד כל הלילה, אז זה לא שווה, ייקח חסר מן הספר. לכן מוטב לפעמים להפסיד שעה או שעתיים מהלימוד, ולישון עוד שעה או שעתיים, והראש יהיה צלול ומרוכז, אבל אז הוא יהיה מרוכז מאוד בתפילה. ואז יוכל לזכות להשיג השגה עצומה, בפרט אם נכנס לתפילה מתוך לימוד תורה, אחרי גם תפילה במקווה וטהרה ותיקון חצות.
אז ודאי זוכה למעלה גדולה. יש שאלה בפוסקים המקובלים לגבי ימי הסליחות. לגבי ימי הסליחות. אדם שבא לבית הכנסת, הוא מוצא עוד 10 דקות עמוד השחר. הציבור הגיע בסליחות בדיוק לכל הוויה עבור, שזה הלב של הסליחות. יש לאפשרות או תיקון חצות, או את כל הוידועים האשמנו וכל העניינים של הוידועים שיש שם זיקה, הסליחות מכל הוויה עבור. מה עדיף? נעת כמעט כל הפוסקים, שנכון שיעשה סליחות, יעשה תיקון חצות, שהשעה זקוקה לכך. האדמו"ר הקדוש, מקומרנה, הביא שיעשה סליחות, ויאמר מזמור הללויה, עודי השם בכל לבב, בסוד ישרים וידע, ויש בו סוד כמו שעשה כל התיקון חצות. בכלל הרב לשיטתו, אדמו"ר מקומרנה, שאחרי 2 אין מקום, אחרי 2 בלילה אין מקום לומר תיקון חצות. למה? כי גם שאתה אומר שיש דימה ובחייה, זה רק בנקודת חצות וכמה דקות אחרי. אחר כך שקדוש ברוך הוא נכנס להשתעשע בעסק התורה, עוז וחדווה במקומו. מעניין לעניין באותו עניין. ממתי זמן תיקון חצות? 4 דורות נזכרו ברבותן הפוסקים. עד מתי זמן תיקון חצות? 8 דעות. מסוכם יפה בחלב הארץ, חלק שביעי, שמיני, לא זוכר עריכה סופית איפה זה יהיה. אבל מסוכם יפה מאוד. 8 דעות עד מתי? להלכה, להלכה, תיקון החצות עד, תיקון הרחל עד עלות השחר, תיקון לעד 6 דקות אחר עלות השחר. ממתי? דעת האדמו"ר הזקן, ממתי? דעת האדמו"ר הזקן, בעל התניא, בשולחן ערוך הרב שלו, בפסקי הסידור, שעתיים קודם חצות. כלומר היום חצות ב-11:30 נגיד, 9:30 אתה יכול לומר, 22:00 אתה יכול לומר תיקון חצות. דעת משנה ברורה 20 דקות לפני. כדי שיסיים תיקון חצות, והוא בדיוק כבר הגיע לנקודת החצות, אם הרב פתח אליהו ויוכל ללכת לישון. רבנו ארי, שהוא מרא דשמטתא, שהוא בעל המחבר של המייסד של המושג תיקון חצות, שהוא סידר את הנוסח של תיקון חצות, לפי הבחינות העליונות, רבנו ארי סבר נקודת חצות ולא קודם. דעת יחידה, יעבץ, גם אם אתה לא זוכה לומר את נוסח תיקון חצות, כי אתה ישן מוקדם, נגיד ב-9:00, ואתה לא יכול להישאר לחצות, אבל מרן השולחן ערוך כתב, ראוי לכל, יראה שמאי שם יצא ודאג לחורבן בית המקדש. הוא לא אומר מתי, הוא לא אומר נוסח תיקון חצות. מיצא ודאג. אז אני יכול להיות מיצא ודאג גם בלשון שלי הפרטית, אוי לנו שבעוונותינו, לא נבנה בית המקדש. אני יכול גם בלשון שלי להיות מיצא ודאג כמה משפטים של תפילה ותחינה, וגם בזה זכיתי להשתתף עם השכינה. אז אמנם זה לא הנוסח של תיקון חצות מקורה של סידר האריז"ל, אבל משהו כן יש כאן. אפשר להגיד שהוא לא השתתף. כן השתתף אלא שלא זכה למעלה. להלכה בזה, לכתחילה עושים כמו הארי נקודת חצות, שעת הדחק סומכים להקל ב-20 דקות לפני, ולכתחילה גם לא מקילים בשעתיים, בפרט שמרא דשמטתא זה רבנו הארי שהוא סידר את זה כמו עניין של הבחינות העליונות. כן יש מקום להיזהר, בזמנים כאלו כמו שהזכרנו בימי הסליחות, שאדם עומד על דקות אחדות ונטיע לכאן או לכאן, אז למה הבאתי את זה? ששם מהרם דילון זנו, זכור אותו נשאל בזה, הוא הביא שבוודאי שתיקון חצות עדיף גם על הסליחות. למה? מהרם דילון זנו היה מקובל עצום, הענק שבענקים, מפרש גדול, גם בניגלה גם בקבלה. אז הוא אומר, מהרם דילון זנו, למה? בגלל שהשעה זקוקה לכך, השכינה זקוקה לעזר וסיוע על ידי אמירת תיקון חצות. בתוך כל הזמן הזה, מחצות עד עמוד השחר, שאדם יקל לומר תיקון חצות, יש בזה תועלת גדולה. זכורני שהייתי בחור בישיבה.
ניהלתי את כל הסדרים שלי על פי דעתו של אבו, דרך כלל ממש נועצתי בו בכל פרט. אז הוא אמר לי, סדר ג' תעשה עד 11. אמר לי, 11 בדיוק, סגור את הגמרא. 11 בלילה. ואז יקראו, ככה הוא הניג לי לקרוא קריאת שמע מתוך סידור. בבית מדרש, על הגמרא. הייתי קורא קריאת שמע על המיטה בגמרא, על הגמרא, על הסטנדר. אחר כך אמרתי, עשיתי תיקון חצות, ואז הלך לחדר, תתרגן לישון. עכשיו יש תקופות, כשהייתי גומר, 11 ורבע ו-20, עוד 10 דקות חצות. יש תקופות, עוד שעה חצות, עוד שעה וחצי. עוד עשה ככה, זה בסדר. אז למי הוא שמח? לא שהוא שמח, כן. מצד שני, הוא עצמו היה מחייג אליי לפחות בממוצע של פעמיים בשבוע, בסביבות חצות, לבני מתי חצות הלילה. תראה בה נפקה מיני לתיקון חצות? אמרו לי כן. תראה בה 20-1 נגיד בקיץ, אבל אתה יכול להקל כמו משנה ברורה. 12:15, בסוף אתה יכול להתחיל. אמרו לי, למה אני אקל שאני יכול להחיל? למה אני יכול לעשות לך תחילה? למה דיעבד? אמרתי לה, בקי הדקות שלך עם יקרות. אמרו לי, לא, אני יכול להיעדר, אתה יודע מה זה לצטף עם השכינה. אבל ככה אני זוכר שכמעט כל שבוע, לפחות פעמיים מתקשר אליי באמצע הלילה, שלא מתן לכל החצות, הייתי שכן להשתדל לעשות בחצות עצמו. מה? התייחסנו לזה שם באריכות, יש לה... חלב הארץ, חטא. כן, זה תיקון חצות במעגל השנה ובמעגל החיים. כן, אז קודם לכן, חלק... לא, או שביעי או שמיני, לא זוכר. בתוך זה, נראה לי שמיני, אבל אולי בתהפוכה האחרונה ש... לפי היד של האורך, איך זה יצא לו. גם תלוי במתכוון על 3 או 4 משמרות, שם כמה, שם מהלך עם הרשב"א גם, שם מהלך במשולב. טוב, זה ראשי פרקים. אז אם כן עמוד השחר, אז בואו נסכם רק משפט שיסכם את העניין, שהעניין של עובדי השם, שגם אם מי שלא זכה להיות נורקו, שירמות, שורי כל אחד העומדים בבית אדוני, בלילות, שזה עיקר השגת התורה, זה בלילה דווקא על ידי העמידה איתנה בזה. נפרד בעמוד השחר, שאז השכינה עולה. מהצילות, וכל מי שנאור אז ועוסק בתורה בתפילה, אז הוא זוכה להיות ממעלות איתה. יש כמה עדויות של מרן החידה, רבי שמואל דיוזידה, בעל מדרש שמואל, היה גם קרוב מתלמידי הארי. יש עדויות של מרן החידה, שהיה בצפת עיר הקודש, דאז מרכז התורה העולמי, בירושלים עיר הקודש דאז, מרכז התורה דאז. בחברון, כל מיני עדויות, שכל בתי כנסת היו מפוצצים מפה לפה מחצות עד הבוקר. היה מלא פה לפה. עכשיו מי שיחלה כל השם בבינה, יש ליד בסוד, אלו יודעים קבלה. אלו שיש להם קצת פחות, יודעים נגלה, שס ופוסקים. ואלו קצת פחות מדרשים, אלו קצת פחות גורסים משניות. מי שגם זה לא יודע, זה תהילים, פסוקים. ואם אתה מגב מקרא בלילה וכו', כמה תשובות נאמרו בזה, גם רבנו בבי עומר, כתבנו בעניותנו גם כמה דברים בזה. ונכון שאחר התחילה מחמירים, אבל בשעת הדחק, או במצבים מסוימים, יחסות כבר כן נוטים להקל. בפרט, שאם לא זה, אז יעסק בבטלה. והיה כאלה שאפילו השורש בבתיך, אבל כולם, לא היה בכנסת שלה מלא, מפה לפה. היה הרב הקדוש הזה, רבי אברהם הלוי. הוא היה מעורר אותם הרבה הרבה לקונן על החורבן, והיה עושה חיל גדול. זה סיפרנו עליו, הרחבנו הרבה בזה בחלב הארץ, חלק ז', חלק ז', זה פרק י"ב, י"ב ענף ד', פרק י"ב ענף ד', זה בכלל פרק י"ב, פרק עוצר נשימה, מרתק מאוד. אז שם ענף ד' הבאנו כמה עובדות של גילוי השכינה לצדיקים. על ידי ההתמדה בדברים האלו של תיקון חצות, של מיצר בזר השכינה, השותפות איתה, ניצול הזמן של הלילה, באופן הנכון, איך זכו צדיקים ששכינה התגלתה עליהם, באיזה אופן, באיזה מצבים, גם בדורות האחרונים, לא מבעיה בדורות הראשונים של נביאים, גם בדורות האחרונים שם הבאנו כמה עובדות מחשמלות. אחד מהם זה היה החכם הזה, רבי אברהם הלוי, שגם קרוב לרבנו הארי, ואמר לו שהוא ניצול שיר מיה הנביא ועוד. והיה מעורר את כל העיר, היום מי שיעשה את זה. תמוע עיר, מוזר, אבל בכל אופן, היום תצין לילה כיום יאיר, היום אתה רואה שגם הלילה הוא כמו יום, אתה הולך ב-1-2 בלילה, אתה רואה רחוב סואן, אתה שומע, וואו, זה עקות, רעשים כמו.
אה? אופקים לא? מחוץ ל... טוב, בכל אופן נזכה תמיד לנצל את הזמן הזה באופן נכון וטוב. טוב, אז הספקנו לא הרבה, אבל מה שהספקנו ברכה ברוך השם. יכולנו להספיק שורה בגמרא זה גם טוב. ברוך אדוני לעולם, אמן.